סימן ראש עין זין סעיף א', נלמד בזאת השם על שלוש הלכות בעניין גרם כיבוי. הלכה ראשונה, נר שמונח בחדר על השולחן, הדין הוא שאסור לפתוח כנגדו את הדלת או את החלון, שמא הרוח שבא מהדלת או מהחלון תגרום לכיבוי הנר. הלכה שנייה, נר שקבוע בכותל שמאחורי הדלת. הדין הוא שאסור לפתוח את הדלת, כי חוששים כאשר הוא יפתח את הדלת, הדלת תנקוש על הכותל, ועל ידי זה הדלת תגרום לכיבוי הנר. נר שקבוע בכותל שמאחורי הדלת, אסור לפתוח את הדלת בחוזקה, שמא על ידי שהדלת תנקוש על הכותל שמאחוריה, היא תכבה את הנר. אלא אם כן הוא פותח את הדלת בנחת, שאז אין את החשש הזה. הלכה שלישית. נר שקבוע בדלת עצמו, הדין הוא שאסור לפתוח את הדלת, כי חוששים שמא על ידי נענוע של הדלת, אז הנר יתנונע, ואז הוא יגרום לכיבוי ועברה. השמן יתקרב אל הפתילה או יתרחק מהפתילה, ואז יהיה בזה משום מלכס מחבה או מעביר. כאשר השמן מתקרב אל הפתילה, יש בזה משום מעביר. כאשר השמן מתרחק מהפתילה, יש בזה משום מחבה. אבל אם הנר הוא נר של שעבה, אז אף על פי שהנר קבוע בדלת עצמו, אין חשש לפתוח או לנעול את הדלת, כי בנר של שעבה אין מה שיתרחק או יתקרב אל הפתילה. ומשום טלטול מוקצה גם אין בעיה, כי הדלת היא החשובה והנר תפל אליה, אז לכן כאשר הוא פותח או נועל את הדלת ועל ידי זו מטלטל את הנר, זה נחשב כטלטול כלאחר יד, והדין הוא שזה מותר. נקרא בפנים את הסעיף. אומר השולחן ערוך, נר שמונח אחורי הדלת, וכאשר הוא פותח את הדלת נכנסת הרוח ועלולה לכבות את הנר, הדין הוא שאסור לפתוח את הדלת. המשתבר מביא כאן מחלוקת, האם אסור לפתוח את הדלת רק כאשר הרוח נושבת עכשיו, או אפילו אם יש חשש שמא הרוח תנשוב, גם אז אסור לפתוח את הדלת. כך מביא כאן הביאור הלוכה. נר שמונח אחורי הדלת, אסור לפתוח הדלת כדרכו. המשתבר אומר שהמילה כדרכו היא טעות, כי גם אם הוא פותח את הדלת בנחת, גם יש בזה בעיה. כי חוששים שמא כאשר הוא יפתח את הדלת, תיכנס הרוח ותכבה את הנר שעומד מאחוריה. אלא אם כן, כמו שאמרתי קודם, הביאור הלוכה מביא מחלוקת מה הדין, כאשר כרגע אין רוח, האם חוששים שמא עם פתיחת הדלת תיכנס הרוח ותכבה את הנר. אבל לנעול הדלת כנגדו, הדין הוא שמותר. יש נר שעומד על השולחן, הדלת פתוחה, הרוח נכנסת מהדלת. מותר לנעול את הדלת, אין בזה בעיה. בנעילת הדלת הוא לא עושה שום איסור, לא מחבה ולא מעביר. לפתוח את הדלת שעל ידי זה תיכנס הרוח ותכבה את הנר זה אסור. אבל לנעול את הדלת מפני הרוח בזה אין שום בעיה, הוא לא עושה לא מחבה ולא מעביר. ואם הוא קבוע בכותל שאחורי הדלת, אסור לפתוח הדלת ולנועלו כדרכו, שמא תהיה הדלת נוקשת עליו ותכבנו. אלא פותח ונועל בנחת. השולחן ערוך עובר להלכה השנייה. הלכה השנייה, כאשר הנר קבוע בכותל שמאחורי הדלת. אומר השולחן ערוך, יש לך נר שקבוע בכותל שמאחורי הדלת, תיזהר שלא לפתוח את הדלת בחוזקה. כי אם תפתח את הדלת בחוזקה, הדלת תנקוש על הכותל ותכבה את הנר. אז מה? תפתח את הדלת בנחת. באופן שהיא לא תנקוש על הכותל, או גם אם היא תנקוש על הכותל, אז הנקישה לא תהיה חזקה, זה לא יגרום לכיבוי הנר. המשתבר עומד כאן על איזושהי מילה שהשולחן ערוך מוסיף. השולחן ערוך אומר, ואם הוא קבוע בכותל שמאחורי הדלת, אסור לפתוח את הדלת ולנועלו כדרכו.
שואל רבי שטיינבורג, מה זה לנועלו כדרכו? לפתוח את הדלת אסור, כי על ידי שפותח את הדלת בחוזקה, הדלת נוקשת על הכותל שמאחוריה, שבו קבוע הנר, ואז היא עלולה לגרום לכיבוי הנר. אבל למה אסור לנעול את הדלת? מה קשור נעילת הדלת לכיבוי הנר? הנר בכותל והדלת ננעלת על המזוזות והמשקוף. רבי שטיינבורג מביא כאן בשם הפרימגודים שהוא מיישב, שאם הוא ינעל את הדלת בחוזקה, כל הכותל יתנוענע, ואז הנענוע של הכותל עלול לגרום לכיבוי הנר. ככה משטיינבורג מיישב. על כל פונים זה ההלכה השנייה, שאסור לפתוח את הדלת בחוזקה, שמה היא תנקוש על הדלת, על הכותל שמאחוריה, והיא תגרום לכיבוי הנר, ואנחנו עוברים להלכה השלישית. נר שקבוע בדלת עצמו, שפתיחתו ונעילתו של הדלת גורמת לטלטול הנר, ועל ידי זה מתקרב השמן לנר ומתרחק ממנו, אסור לפותחו ולנועלו, כי על ידי פתיחת הדלת ונעילת הדלת הוא מטלטל את השמן שבנר, ועל ידי זה הוא גורם לכיבוי והעברה, אלא אם כן הנר הוא נר של שעבה. נר של שעבה הוא לא גורם לשום דבר, ואז הדין הוא שמותר. ובנר של שעבה אומר הרמו מותר לפתוח ולנעול, אף על פי שהוא קבוע בדלת. לכאורה טייפו כלי שכאשר הוא פותח ונועל את הדלת ומטלטל את הנר, יש כאן טלטול מוקצה, אומר המשנבור על המקום. ואין איסור בטלטול הדלת משום הנר המוקצה שקבוע בדלת. לפי שהדלת לא נעשית בסיס לנר, לפי שהיא חשובה שמשמשת לבית ובתעילה אצלו ולא לנר. הדלת לא נהפכת להיות בוסיס לנר. הנר הוא דבר שולי ביחס לדלת. אז לכן הוא מטלטל את הדלת. הוא גם מטלטל את הנר, זה טלטול כלאחר יד. טלטול כלאחר יד, מותר. נעבור לסעיף ב'. אסור לפתוח דלת כנגד מדורה שהיא קרובה קצת אל הדלת, ואפילו אין שם אלא רוח מצויה. אף על פי שרוח מצויה מסבירה משנבור, היא לא גורמת להבערת המדורה. בכל זאת גוזרים רוח מצויה, את רוח שאינה מצויה. אבל אם היה פתוח כנגדה, מותר לסוגרו, ואין בזה משום מחבה. מה זה נקרא? יש לי מדורה. מדורה, כדי שהיא תבער יפה, היא צריכה את הרוח, שהרוח תבעיר את המדורה. אז אם הוא סוגר את הדלת, על ידי זה הוא גורם שהרוח לא תיכנס, המדורה תיחנק ותיחבה. מותר או אסור? מותר לנעול את הדלת כאשר נעילת הדלת גורמת שהרוח לא תיכנס וממילא מדורה תיחבא? אומר השולחן ערוך מותר. זה מה שכתוב. אם היה פתוח כנגדה מותר לסוגרו ואין בזה משום מחבא. אומר המשנה ברורה, אף על פי שהרוח היה מבעירה ועכשיו כשהוא נועל את הדלת אין הרוח לא תיכנס והמדורה תיחבא, אין בו משום מחבא. שאינו עושה כלום, אלא עוצר הרוח, ואם תיחבא, תיחבא. כאשר הוא פותח את הדלת והרוח נכנסת ומחבא, זה נחשב שהוא עושה את הכיבוי. כי על ידי פתיחת הדלת הרוח נכנסת. אבל כאשר הוא סוגר את הדלת ועל ידי זה הוא עוצר את הרוח מלהבעיר את המדורה, זה לא קשור אליו, הוא רק מונע את הרוח מלהיכנס. מה שהמדורה נכבאת, המדורה נכבאת מעצמה, בלי קשר אליו, והדין הוא שזה מותר.